הכנה לשינה. הרבש, איגרת מבית. כתוב, ויחן העם כאיש אחד בלב אחד, שפירוש שלכולם היה מטרה אחת, שהוא לתועלת הבורא. ויש להבין איך יכול להיות כאיש אחד בלב אחד, הרי ידוע מה שאמרו חז"ל, כשם שאין פרצופיהם דומים זה לזה, כך אין דעותיהם דומות זו לזו. ואיך יכול להיות כאיש אחד בלב אחד? תשובה, אם אנו מדברים שכל אחד ואחד דואג לצורך עצמו, נמצא שאי אפשר להיות כאיש אחד. הלא אין הם דומות זו לזו. מה שאין כן, שכולם ביטלו את רשות עצמם, וכולם דאגו רק לתועלת הבורא. אם כן, אין כבר דעותיהם הפרטיים, שכל הפרטים התבטלו, ונכנסו כולם לרשות היחיד.